קונים דיסקים שבירושלים, שהתחיל בשנת 1938, התחתנתי עם ברטה, והיינו כאן בכפר הזה, במושב הזה, יחד מ-38 עד 48, זאת אומרת 10 שנים הייתי עם ברטה יחד. ב-48 הייתי כאן נותר בשכר במשטרת היישובים, בשלטון הבריטי. החדר הזה משמאל, שרואים את החלונות מכאן, היה הנשקייה, חדר הנשק של המושב, והאחראי על הנשקייה היה זלמן ראובני. בתחילת 48 הוא עבר לרחובות ונקבע שם בתור שומר במכון ויצמן. שם הוא קיבל כדור, לא ברור מה מערב, ממי וכל הגוף, והיה משותק 20 שנה. הוא היה נשוי עם בת כיתתי שלומית רחמן, שהיא עוד חיה, ברוך השם, היום דיברתי. ידלין היה מורה יוצא מן הכלל, מהמורים הראשונים שהיה גם מחנך. רוב הלימודים היה לנו תמיד בשדה, בטבע. וסך הכל היינו מעט מאוד ילדים, אני חושב, מקסימום 15 ילדים. זהו מנומנט היסטורי בלתי רגיל, עומד חרב, ואם מישהו מהגנה לשמורות הטבע שומע אותי, צריך באופן תחוף לשפץ אותו, לסדר אותו, כי זהו מנומנט היסטורי עוד מ-1912. הבניין הזה היה קיים. באר מים שהייתה פה מההתחלה שבאו, יכול להיות שזו באר מים כמו הבורות שהיו פעם שהתמלאו במי גשם. בכל אופן, לא השתמשנו בבאר הזו, הבאר הייתה סגורה. הבאר שלי עמדתי פה, ופתאום באוגוסט זה היה, ראינו את כל לוד עולה לשמיים. זה היה רעש אדמה שכל העיר העתיקה, לוד, ממש לא ראית אותה. ואז נהרסה כל העיר העתיקה. אמרתי, רנה, אנחנו בכלל לא הרגשנו פה את רעידת אדמה. תראי מה שקרה. אחר כך היו שם אלפי פצועים, ודוקטר לימן, שהיה מנהל הכפר, ואשתו הייתה, הוא היה דוקטור לילדים, ואשתו רופאה. נסעו שניהם ללוד, והגישו עזרה לפצועים. בזכות זה, אנשי לוד היו הנאמנים ביותר, ולא נתנו לכנופיות לתקוף את הבית ספר. היו מוראות 29, שמענו את הצעקות של הערבים, הייתי אז ילד בן 14, היינו בקומה שנייה, עד היום אני זוכר איך שמענו את הצעקות של הערבים, איך הם עם הגמלים ועם זה באים לבזוז. היה קצין אחד במשטרת רמלה, ערבי נוצרי, שהיה ידיד היישוב, והוא אמר להם, אם נסע לשם עם משוריין אחד, ואמר להם, אם אתם לא נסוגים מההר על יד בית נבלה, אני מביא את הצבא הבריטי וכותלים אתכם עם שריוניות. אחרי זה שעתיים היה שקט וההתקפה נגמרה. וככה משנת 29 ועד שנת 36 שפרצו המוראות, ואחר כך גם בשנת 48 לא תקפו את כפר הנוער בן שמן. אחת העובדות היא שבזכות דוקטור לימן,
אשתו, שהציל כל כך הרבה פצועים, הם זכרו את חסד, בחסד נעורים זה, וכפר הנוער נשאר שלם. הייתה משפחה אחת, חד שחמדי, והחד שחמדי הזה, בזמן המוראות, הוא היה מביא על חמור, בזמן שעשו חרם ולא נתנו להוביל ירקות, הוא אמר, מי שיגע בי אני הורג אותו. והוא כל המוראות דאג, כל הזמן שהיה איזה מצור על בן שמן, הוא דאג להביא ירקות לכפר הנוער בן שמן. ממש הציל את כפר הנוער בן שמן מרעב. באותו יום הם עברו על יד הבית שלי, ואני שמעתי את היריות, הייתי ברפת, חלבתי את הפרות, זרקתי את הדלי החלב, תפסתי את הרובה, אמרתי לאשתי, אני רץ, והיא צעקה לי, משוגע, לאן אתה רץ, אני יורים ביער. אמרתי לה, אותי זה לא מעניין, רצתי ככה עם הרובה ועם בנדולרה של 50 כדורים, והגעתי לשם, על המקום, איפה שעכשיו יש שם הצבא, במקום הזה ראיתי את שניהם הרוגים, אחד זה זאב פרידמן, והשני זה היה זלמן. זלמן היה לו מצד שמאל, היה לו חור בלסת, קיבל כדור כאן. פרידמן קיבל כדור בראש. מעניין שאצל זלמן היה לו אקדוח, לקחו את האקדוח. לפרידמן היה רובה צייד. אצלו בכיס, בתוך המכנסיים, מצאתי את כל התעודות, ומצאתי, מעניין באיזה קור רוח הוא ירה את כל הבנדולרה, הוא הרג את ראש הכנופיה לפני שהם רצחו אותו, ואת כל הכדורים הריקים הוא הכניס, ירה בקור רוח כזה, שאת כל הכדורים הריקים שמקרטון, הוא הכניס אותם לתוך המכנסיים.